שמחה יש להיות חרדי ללמוד תורה. רצון הקדוש ברוך הוא, להכיר באמת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא ציווה בתרי"ג מצוות. לקיים את רצונוי. ללמוד תורה, איזה תענוג, איזה תענוג. אתה שווה לך, אתה תהיה בחלק מאיתנו, תסתפח לנחלת השם. אתה לא יודע כמה, תתחרט על זה, שתבוא לעולם הבא, תתחרט על זה אם אתה לא תעשה את זה, תתחרט על זה, אתה לא יודע, אני אומר לך עכשיו, תתחרט על זה, תתחרט על זה, אני אומר לך, תתחרט על זה. תבוא, תהיה חלק מאיתנו. אתה יודע כמה עונג זה להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, לעשות רצונוי. תבוא, תהיה איתנו, תעשה את רצונוי. אשרינו וטוב חלקנו, ובנעים גורלנו, ויופי ירוש עשינו. אשרינו וטוב חלקנו, ובנעים גורלנו, וביופי ירוש עשינו. אשרינו שהוא יהיה חלק מזה. קירוב רחוקים, שיתקרב איתנו. אשרינו וטוב חלקנו, ובנעים גורלנו, וביופי ירוש עשינו. אשרינו שאנחנו משכילים